בתור מי שחי עם ADHD חזק ובנה עסק מצליח ואורח חיים שונה וייחודי, אני רוצה לשתף אתכם במשהו מאוד מאוד חשוב בקשר ל-ADHD, בהקשר של הגוף ולחקר של הגוף והתנועה. קודם כל, באופן כללי, אני חושב שהתנועה וחקר התנועה, כולל ענפי הספורט השונים, זה תחום שמאוד מתאים ומתחבר להפרעות קשב וריכוז. כי יש בתנועה משהו שנותן איזה מקום ומאפשר ופותח, ואפילו משתמש בזה, ואז זה נהיה יתרון, והופך את ההפרעות קשב וריכוז להצלחות קצב וריקוד. ועוד דבר נפלא, זאת התכונה הזאת של ההיפר-פוקוס. בדרך כלל למי שיש ADD, ADHD, יש גם את התכונה הזאת, את היכולת לצלול לתוך משהו, להיות, לחקור ולעשות אותו הכי לעומק שיש. ובחקר התנועה יש אינסוף דברים כאלה שאפשר לצלול אליהם. אני למשל כבר שנים, כמעט כל בוקר, חוץ מדברים אחרים, מקדיש כחצי שעה להקשבה בעמידה, הקשבה לגוף ללא תנועה. ועוד כחצי שעה לחקר של שתי התנועות שהן אחת, ושמבחינתי הן הבסיס לכל התנועה והיציבה. דחיפה ומשיכה. מעמיק לאחור כדי להתארך לפנים, מעמיק לפנים כדי להתארך לאחור. אז ADHD או כל דבר אחר שיש לנו, זאת לא בעיה. זאת מציאות שאפשר ללמוד להשתמש בה ולגדול דרכה. אז במקום לנסות להתאים את עצמנו לעולם, להתאים את העולם אלינו. במקום לנסות להתאים את עצמנו למציאות, ליצור את המציאות מתוך מי שאנחנו.